שלום לכם, זאתי אחותי, בוא נגיד שלום אמא. שלום. שלום. אנחנו כאן בשביל להראות לכם את הבית שלנו ואת החדרים שלנו, את אמא ואבא. בואו נראה לכם את אמא ואבא, קדימה אמא. זאתי אמא מבשלת. תגידי שלום אמא. שלום. אבא תגיד שלום. הם מכינים אוכל עכשיו. אמא בואי. אמא בואי. תראי לי אבל. עכשיו אנחנו מראות לכם את הבית. הנה הבית שלנו. הנה, שלום אמא. עכשיו הנה הכיור. רגע בוא נראה לנו את זה. הנה הכיור. והנה המגבות. רואים את המגפות? והנה... מגבות. מגבות, נכון, אמא. ומגפות. הנה השירותים, ואני אדבר. הנה השירותים. את מגילה? אה? נכון? הנה. הנה, זה החדר שלנו. תסתכלו את זה יפה ונקי עם הסינדר. אוקיי, עכשיו... זה... חדר האורחים. רואים? הנה, אפשר להסתכל. זה החדר של אמא ואבא. רואים? איזה חדר יפה. אוקיי, חוזרים לסלון. הנה הסלון שלנו. והנה המגרש. והנה שולחן. שלום, להתראות. עשינו סידור כיפי ויפה. אמא, תגידי ש... ביי. שלום. ביי. Boy.